שאלה, מי באמת חותם על הסכם חלוקת נכסי עיזבון ומתי צריך אפוטרופוס? כשמדברים על חלוקת עיזבון, הרבה אנשים חושבים שמנהל העיזבון או האפוטרופוס הכללי הם חלק מההסכם, אבל האמת הם לא צד להסכם חלוקת נכסי עיזבון. מי הצדדים? רק היורשים עצמם. הם אלה שמחליטים, הם אלה שמסכימים, חותמים והם בלבד. אבל מה קורה בעצם אם אחד היורשים הוא פסול דין? כאן נכנס האפוטרופוס שמונה לו. הוא זה שמייצג את החסוי בהסכם החלוקה, הוא זה שרשאי להסכים או להתנגד בשם החסוי. ועדיין, יש פעולות שהאפוטרופוס לא יכול לעשות לבד. למשל, אם מדובר בנכס מקרקעין כמו דירה או מגרש, הוא חייב לקבל את אישור של בית המשפט לפני שהוא פועל בשם החסוי. הסכם חלוקת נכסי עיזבון נעשה בין היורשים בלבד, אבל אם יורש שאינו כשיר, האפוטרופוס שמייצג אותו, ובמקרים מסוימים חייב גם אישור של בית המשפט.